ים, אין סלע. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור. נו, למה לא באת בהתחלה? אני באתי אליך, אבל... נו! אתה או אני? תחליט מי? אתה. וואי, איזה נחמן. כל טוב. שלום עליך ונקה. שלום עליך ונקה. שלום עליך ונקה. שלום עליך ונקה. מה? אני עושה את תבוא בלילה, בשתיים בלילה, ואז אנחנו נעשה חלקה, מה זו חבש קיביתי, מה אתה תינוק? קח עוד אחד. נקראות. תודה רבה רבנו. קח לו את חבש קיביתי, קח. תודה רבה לך רבנו. אמן סלע. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור. להעלות נר תמיד. אומר, ואתה תצווה את בני ישראל תינוקות של בית רבן. אלה הם בני ישראל. דימה אותם לשמן זית זך. מה העניין? מפרשים עמדו על זה. הלא, הפסוק אומר בתהילים, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. אשתך כגפן פוריה וכתבתך. בניך כשתילי זיתים סביב לשולחניך. דימה את הילד, הילד הקטן, לזיתים. מה העניין של הזיתים פה? אלא הזיתים, הזית צריך הרבה עבודה כדי להוציא ממנו שמן. כך הילד, לא פינוקים ולא טיולים ולא כל היום ממתקים, אפשר פעם ביום, אבל לא כל הזמן. וילד אסור שישלוט על ההורים. אמר לי אחד אתמול, הרב, מה אני עושה? הילד שלי בגיל 8 אומר לי, לא בא לי להתפלל. אמרתי לו, אתה השם, עבדים היינו לילדים במצרים. אדוני הנכבד, אתה שולט על הילד ולא הוא עליך. הוא אומר לך, לא בא לי, בסדר. בערב הוא רוצה משהו לאכול, תגיד לו, לא בא לי לתת לך לאכול. ותחזור על היום, על המשפט לא בא לי 26 פעמים כמניין הוויה. ותחזור לו על כל דבר ודבר. איך אומרים? ייתנו, יקבלו. לא ייתנו, לא יקבלו. אמר, בסדר, לא חשבתי על זה. אמר, אז תחשוב, טוב שבאת לכאן. אז אומר, תינוקות של בית רבן, מה היה? בהר סיני, הקדוש ברוך הוא נגלה. גמרא אומרת, בשבע קולות. איפה ראינו? מחר אנחנו נגיד בקבלת שבת, כל אדוני על המים, כל אדוני חוצב להבות אש, כל אדוני יחל מדבר. כמה קול יש שם? יפה, שבע קולות. הגמרא אומרת, כנגד זה שבעה עולים לתורה. מה זה היה? זה היה בשעת מתן תורה. שואלת הגמרא, מה אלה שבע קולות? משיבה, לכל אחד קיבל קול שלו. לבחורים אוהבים פלפול, שמעו קול עם פלפול. זה אותו קול. אבל כל אחד קיבל לפי מדרגת שכלו. לזקנים, תורה. הם אוהבים לשמוע את מה שהם למדו ועוד חידושים שמיישבים את הדעת, דרשות וכדומה. לנערים מקרא,
לילדים א' ב', וכן על זה הדרך, ואפילו לנשים. היה קול מיוחד לנשים, מה שהן אוהבות לשמוע, כי כל אחד צריך לפי מדרגתו והבנתו איך לשמוע. איך כותב רבנו המאירי, תדעו, היה אחד מגדולי ישראל, היה קצת אחרי הראש והרמב"ן, רבנו מאיר מעילי, כך שמו. הוא כתב ספר המאירי, פירוש שלם על כל התנ"ך ופירוש שלם על כל התלמוד, ענק. הוא כותב בהקדמה לספר משלי, החכם השלם, חשבתי שזה קולות מהר סיני, אתה משמיע. אומר החכם השלם, כשהוא מדבר, צריך לדעת איך לדבר. אחר כך כמה לדבר. לפעמים מדבר קצת, לפעמים מדבר הרבה. צריך לדעת בדיוק את הממוצע האופטימלי. אחר כך, עם מי הוא מדבר? עכשיו הוא מדבר עם חכמים, צריך להגיד להם חידושי תורה. קושיות, תירוצים, נתיבות המשפט, קצות החושן, קושיה מפה, קושיה משם. מדבר עם בעלי בתים, אומר להם אגדות ומדרשים, מדבר עם ילדים, קצת מעשיות, קצת דברים רכים. אז עם מי הוא מדבר? אחר כך כמה ידבר? איך ידבר? לפעמים צריך להרים את הקול, לפעמים צריך לדבר במנחת, ככה יפה, לפעמים איזה ככה בחיוך, לפעמים תקיפות, צריך לדעת מה. ומה ידבר? למשל עכשיו מה אנחנו? חודש אדר. הוא יתחיל להגיד הלכות חנוכה. הוא יתחיל להגיד מה חנוכה עכשיו? אנחנו רוצים לדעת עוד מעט פורים, אדר א', אדר ב'. כמו אחד שאל אותי היום, באיזה יום עושים יום הולדת? הילד שלי נולד באדר. אמרתי לה, תשאלי את פרעו. כן, זה היה היום. אמרתי לה, הוא חגג יום הולדת, תשאלי אותו, אולי הוא נולד באדר. אז בקיצור, אתה צריך לדעת מתי לדבר. אז לכן, אמר לילדים, צריך לדבר בצורה רכה. לכן אמר, ויקחו אליך שמן זית זך. שמן, מה זה שמן? רך. שמן, כשאתה שם שמן, אז הכל הולך חלק. הדלת מרעישה, שמים שמן, אבל צריך לדעת איזה שמן עושים. הזהירו, אמר לי מנעולן אחד, תגיד לאנשים, שהרבה לא נכנס המפתח, יש שם איזה חלודה או איזה פירורים. מה הוא עושה? תקשיב לי. אתה מהפורצים של המנעולים. אומר, מה צריך לעשות? ואם הוא שם שמן, הוא לא מבין שהוא מקלקל את המנעול, למה? יש שם איזה פירורים, הוא דוחף את זה יותר בפנים. לא כל שמן שמים שם. צריך לדעת איזה שמן. וגם השמן הוא זך. הילד, אתה צריך להגיד לו דברים ברורים, שהוא יבין אותם, לא מה שאתה רוצה להגיד. ותדבר בקול צלול, קצר, ושיבין בדיוק את מה שאתה צריך, בלי כל מיני סיבובים מסביב וכל מיני עניינים. זה לפילוסופים, תגיד להם כל מיני פירושים ועניינים. ילד צריך לקבל את מה שהוא צריך לדעת. וכן, אז זה הדרך, אומר, אתה צריך להגיד לו, גם בדבר ברור, כמו שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אם יש לי שני תלמידי מורים, תלמידי חכמים, לא סתם מלמד מי שמשעומם, אז לקחו אותו להיות מלמד בתלמוד תורה. אלא לוקחים אחד שהוא ברכי, בקי ויודע, שהוא מתאים ללמד. ויש לי אחד, הוא גאון גדול, אבל קורא את הפסוקים בשיבוש. הוא לא מבדיל בין עין לאלף, לבין חטא לכף, וכן על זה הדרך, אתם יודעים את הצרה שאנחנו נמצאים בה היום. והשני, הוא לא בקיא, אבל מדקדק. מראה אומרת, תיקח את המדקדק. למה? מראה אומרת, שבשתה כיוון דעל על. מה זה על? נכנס לו, די, לא יצא. הילד, איכשהו למד שהוא היה תינוק, בתחילת לימודו, זה נרשם לו בראש. אז ילד צריך הכנה.
צריך טיפול, נכון. אחר כך קטית. קטית, הרבה פעמים כמו זה, הוא אומר, אני לא רוצה ללמוד. אלא לא, בוא, קח אותו. הוא רוצה לקום עכשיו, תגיד לו עוד 5 דקות. בעוד 5 דקות תגיד לו, עוד לא עבר אפילו דקה. ככה לאט לאט. תשים עליו עול, זה קטית. אחרי זה, מה אתה צריך עוד לעשות? קטית, הוא אומר למאור, אבל לפני למאור יש, הגמרא אומרת צפה לה כתורה. עד גיל 6, למד אותו ותעשה לו הפסקות באמצע. בוא, אתה יודע מה? רוצה שוקו? מה אתה רוצה? במבה? תביא לו מדי פעם כל מיני איזה משהו, ככה לקנות אותו. אבל אחרי 6, כמו שור, ספלה, תלמד אותו תורה, והוא יכול לקלוט. ואז יקלוט כמו שצריך. ועוד אומר קטית למאור, מה זה קטית? הזוהר אומר, תלמד אותו לחטט רגליו בבית הכנסת. למשל, אתה הולך בבית הכנסת אחד, מצאים באמצע התפילה. תגידו, לא, בוא נלך לבית הכנסת השנייה, למניין השני, ונתחיל מההתחלה. חטט רגליו. וכן, שמע איזה שיעור תורה, נהנה הילד, היה שם איזה סיפור יפה, אמר לו, בוא עכשיו אני אקח אותך לעוד שיעור, שמע עוד סיפור יפה. מקטט רגליו מדוח לדוח, מפלן לפלן, כך לשון רבי שמעון בר יוחאי. כן, זה עניין קטית למאור שהוא יעשה איתו כמה שיותר עם הילד, סיבות וכל מיני עניינים כדי שהוא זה. ומה יהיה למאור? הוא יאיר לך את העולם הזה ואת העולם הבא. תן לך אדם זוכה לראות בחייו, בן, מגיד שיעור, בן לומד תורה. איזה הנאה זה לאבא. יושב, רואה, את בנו לומד תורה. ועוד יותר שם בעולם האמת. כשהאבא עולה למעלה, והבן שלו פה, הגמרא אומרת, שולח לו מנות כל שעה. יסר בנך ויניחך, ויתן מעדנים לנפשך. ככה אמר שלמה. הוא אומר לו, תן לו מוסר, ואז יהיה לך מנוחה. ויתן מעדנים מנפשך, זה אחר הפטירה, נפש. אז יש לאדם נפש, אין לו גוף. ואז כל פעם שולחים לו איזה, איזה מגש גדול, עמוס, מלא דברים טובים. מה זה? הבן שלך כעת למד גמרא, הבן שלך למד כעת פלל, קרא 2 מקרא, קרא פירוש רש"י. איזה דברים, בואו. אז זה למאור, יהיה לו אור שמה. מי שאין לו בן לומד תורה שמה, הוא יושב בחושך. מסכן. מסכן, באמת מסכן. ועוד, להעלות נר תמיד. הילד תשגיח עליו, טוב זה, תגיד לו, זה אמרת לי אתמול. זה התעודה שהבאת לי בשבוע שעבר. מה קרה השבוע? מה התקדמת? איפה אתה נמצא? להעלות. ובהתאם אתה גם תצ'פר אותו, אתה מבין? תן לו מה שהוא צריך, אז הוא יקבל עידוד. וגם יהיה תמיד, לא רק עכשיו, אלא גם תמיד, שימשיך כך הלאה. עכשיו למה דימה את זה לזית? יש כמה טעמים, נאמר בקצרה, בודדים מהם. זית לא מתערב בשום דבר. זה ידוע. האמת שפה בארץ, עד לפני 30 שנה, שמן זית היה שמן זית. היום הוא מזויף. רוב השמנים, אני בדקתי את זה, להכי טוב, הכי טוב שיש, זה 70% שמן זית. השאר חומרים אחרים. אבל שמן זית לא יכול לקלוט. הם מצאו שיטה, סופליטום, שמים שם, ואונסים את השמן זית להתערב עם עוד חומר. אז זה שמן זית בעיקרו, אז אם כן, זה שמצאת מעורב, זה לא שמן זית. אני מדבר על שמן זית אמיתי. אז הוא לא מתערב. דבר שני, שמן זית צף. צף למעלה.
זה מראה שהילד הזה, אתה לימדת אותו, השקעת בו, הוא מתגבר על כולם. דבר שלישי, הילד הזה שלמד תורה, הוא שומר עלינו. החיזבאללה מאיימים. האיראנים מאיימים. מה מפחדים מהם? לנו יש ילדים קטנים שיושבים לומדים תורה, תשבר גרים, תינוקות של בית רבן, גזרות, רעות, מבטלים. אז זה לעלות נר תמיד. עוד, עדיין יש מה לדון פה. למה רבי אליהו איתמרי הקשה וקושיה? מה אתה אומר לי, השמן צף? מה, שמן זית רק צף? יש לי בבית שמן קנולה, הוא גם צף על המים. תיקח שמן תירס, צף על המים. תיקח שמן קוקוס, צף על המים. אתה זוכר? אני לא יודע אם יש, אולי שם אני זוכר. פעם היה שמן קוקזין, אתה זוכר? מה לא? אתה עושה את עצמך עכשיו מפני עין הרע. היה קופסאות כאלה, זה כמו, היה כמו וזילין. זה שמן קוקוס, הוא נקפא. בחורף הוא נקפא. היו לוקחים ככה בקף מעט, שמים במחבת. זה היה שמן קוקוס. בזמן שהיה פה נקודות, אתה זוכר? תקופת דוב יוסף, שוק שחור, כן? הוא זוכר. אז היה שמן קוקזין. זה קוקזין, זה קוקוס. רק באנגלית היו קוראים לזה קוקזין. והיה הקופסה הזאת, היו משתמשים בו. זה גם, תשים אותו, יצוף. וכן על זה הדרך, יש היום שמנים בלי סוף, כל מיני סוגים. תכנס לחנות, קיר שלם, מלא שמנים. מה העניין? כך מקשה, מה? רבי אליהו הכהן האיתמרי, בעל מדרש תלפיות, בעל שבט מוסר, עליו השלום. יש לו שבעה פירושים על התורה, שבעה חיבורים. אחד מהם בספר עיני העדה. שם כתב את השאלה הזאת שאני אומר לכם. הוא אומר, מה שמן זית? כל השמנים גם כן. יש שמן שום שמין, כך הוא כותב, אגוזים, ועוד. אלא אומר, השמן זית ידוע, הוא מיוחד שהוא קולט ריח טוב. למשל, אם תקנה בחנות של בית מרקחת או כל מיני מקומות שמוכרים תמצית של ריח, מנטה, או תמצית של לימון, תמצית של... איך? ורדים, יענו מברדים, נגיד, בסדר. ועוד וכאלה, תערב אותו עם השמן זית, יקלוט, והוא יהיה, כמו שהפסוק אמר, שמן, תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. אז זה השמן זית, קולט. אם תשים בשמן אחר, זה יחזיק שבוע, שבועיים, שלושה, מקסימום חודש. אחרי זה והיה כלא היה. אז זה המיוחד בשמן זית, דבר אחד שהוא זה. דבר שני אומר בשמן זית, שאר השמנים ידוע, יש תאריך תפוגה. אחרי שנה לא שווה. מתחיל להיות חומציות בשמן. גם תסתכל בבקבוק למטה, יש אחירות כזאת. אבל שמן זית אין דבר כזה. אם הוא זית אמיתי, נקי, צפי, טהור, הוא נשאר, יכול להישאר לך שנים, כמובן בלא שמש. ‫לכן עושים אותו בקבוק שהוא כהה, ‫שמים אותו במרטף כמו ביין, ‫ואז הוא מחזיק. ‫על זה אומרת התורה, למה? ‫מי שלומד תורה זה זקני תלמידי חכמים. ‫ככל שלומדים, דעתם מתווספת עליהם. ‫אבל זקני עמי הארץ, ‫השם מצילנו. אומר, עכשיו יש קושייה, ראיתי שהמפרשים עמדו על קושייה מאוד מעניינת. רש"י כתב על הפסוק להעלות נר תמיד, שידליק אותה עד שתהיה השלהבת עולה מאליה. מה פירוש? זה נפקא מינה להלכה למעשה. עכשיו למשל, מחר האישה באה להדליק נרות שבת, אז לא מספיק שהיא תיגע בקצה של הגפרור או הנר, על האש,
הפתילה וזה ידלק, לא, היא צריכה להדליק רוב היוצא מהפתילה, להישאר עד שיבער רוב היוצא מהפתילה. אותה דבר בנר חנוכה, אנחנו מברכים, כל נר שמברכים עליו, אז מה יש לנו? שניים, נר שבת ונר חנוכה, כמו שהגמרא מסכת שבת מביאה. אז צריך שאתה מדליק נר חנוכה, לא מועיל שתשים את זה בראש הפתילה. אני צריך להצמיד את השמש לרוב היוצא מהפתילה, ואז הכל עולה. עד שתהה השלהבת עולה מאליה. כך פירש רש"י פה. אבל אם תלך לפרשת בעלותך, הרי זה אנחנו קוראים ביום אחרון של חנוכה, שם אחרי קורבנות הנשיאים, בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. תראה רש"י, כתב שני פירושים. כתב פירוש אחד, אסתה שלהבת עולה מאליה, פירוש שני, שהיה שם מדרגות. במנורה היה מדרגות. ועכשיו, למה רש"י שינה? בוא תראה כמה רש"י היה חכם ודקדקן, לא סתם כתב איזה משהו. מה קרה היום? אתם משתעלים יותר מדי? לא ירד שלג בכלל. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אז העניין הוא זה. כן, רק אני מדבר, הם מתעוררים. אז העניין הוא זה. למה, קודם כל, איך היה מדרגות במנורה? הרי אסור מדרגות במקדש. למה אסור? כיוון שהכהן היה לבוש מכנסיים והולך יחף, הרגליים שלו מגולות. הפסוק אומר, קראנו את זה לפני שבועיים, ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. המזבח היה גבוה, למעלה מ-400, אם היה מדרגות, אז הוא שם רגל, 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 מתגלה הרגל שלו, כי הגלימה, המעיל, או תגיד הכותונת, עולה, אז מתגלה הרגל, רואים הבשר שלו, מתבייש המזבח, זה לא כבוד למזבח, שאתה מראה לו את בשרך. אז מה עשתה התורה? אמרה להם, תעשו כבש. לכן עליו הכבש, הוא בא לסובב. מה זה כבש? כמו מכבש, חלק. אז אין מדרגות, הוא הולך בשיפוע. מה פתאום במנורה יש מדרגות? אז המנורה זה היה, לכן, תראה, הרבה, שהיינו ילדים, היו שואלים, במנורות שהיו תולים בבית הכנסת, שיוויתי השם, למטה אתה רואה, יש שם מלקחיים ומחתה, ויש שם גם מדרגה, שלוש מדרגות קטנות כאלה. והרבה היו שואלים, מה זה, מה עושה פה מדרגות בית המקדש? בוסידוס. אלא העניין, שלוש מדרגות זה מותר, זה מעט. זה קטנות גם. ולמה יעשו מדרגות במנורה? המנורה הייתה גבוהה חי טפחים. קומה בינונית של בן אדם. בוא נגיד, 1.60 מטר, 1.70 מטר, זה היה גובה המנורה. שם מי היה מדליק? הכהן. הכהן היה עטור תפילין. כל היום הם היו עם תפילין. וגם הכהן הגדול יש לו ציץ. היה לו קשה, תכף נראה בפרשה, היה אומנות גדולה. יש לו מצנפת, מתחת למצנפת התפילין, במקום שיער, ועל המצח היה ציץ. ואסור שיזוז הציץ ולא יזח, אסור לזוז הציץ. ועל הציץ פה תפילין, ועל זה מצנפת. אז איך יהיה? אסור להרים את היד מעל התפילין. אז מה עשו? לפעמים הכהן הוא לא הכי גבוה, הוא קומה בינונית נגיד, ממוצע. אז שמו לו מדרגות, כדי שאת הידיים, הגמרא אומר במנחות, שלא ירים אותם מעל התפילין. אז אומר, אז רש"י פה, בעלותך, לא כתב את הטעם הזה. כתב שתעלה השלהבת. אבל בפרשת תצווה, הוא כתב רק שתעלה השלהבת. בפרשת בעלותך כתב גם את הטעם של המדרגות. מה העניין?
כי פה, מי זה הדליק? מי הדליק? משה רבנו בעצמו. זה שבעת ימי המילואים, משה רבנו בעצמו. מישהו יודע מה היה כתוב בתעודת זהות של משה, מה גובה שלו? 5 מטר, 10 אמות. 10 אמות. אז לא צריך מדרגות. משה לא צריך מדרגות. הידיים שלו די גבוהות, כתפיים גבוהות, הוא ישר מדליק בלי מדרגות. אבל בפרשת בעלותך את הנרות, שם דיבר לאהרון. ולא רק לאהרון, אלא גם לבניו. אז יש כל מיני ממוצעי קומה, תלוי איזה אישה הוא לקח, פעם יוצא על הגן של הסבא הזה, פעם הסבא ההוא, אז הוא יוצא בכל מיני גבהים שונים. אז אם כן, שמה כן יש מדרגות. תראה את ראשי עליו השלום, כמה חכם! כמה חכם ראשי, שפה כתב רק טעם אחד, שתהיה עליה שלהבת מאליה. אבל שם הביא עוד טעם, כי שם מדובר גם על אהרון ובניו. לכן אמר, גם זה וגם זה. עכשיו עוד דבר. עוד דבר, הגמרא אומרת, למה נמשלנו, אנחנו עם ישראל זיתים. מה הזית? קשה מאוד לגדל אותו. ואיך קוטפים זיתים, אתה יודע? איך? בחודש חשבן, זה החשבן כסלב, זה התאריך שלו, מסוף תשרי, חשבן כסלב. איך קוטפים את הזיתים? לוקחים, מה סדין, איזה סמין מביא סדין, אנחנו כעת במדבר, מביאים איזה סמיכה, מביאים איזה, אני יודע, איזה שטיח ישן, שטיח פרסי ישן, פורסים אותו מתחת לעץ, לוקחים מקלות ומקים על הזיתים, והם נושרים לבד, עד שיורדים כולם, מתמלא השטיח, נכון שמי? מתמלא השטיח זיתים ואוספים אותו. אז זה כואב לזית, מגדרין, ככה הגמרא אומרת. היו מגדרין אותו, מגרגרין אותו, מגרגר בראש הזית, משנה. זה קשה. עכשיו אתה חושב הוא גמר, זה עוד לא התחיל. לוקחים אותו לבית הבד, ואז מתחילים לטחון אותו. יש שם אבנים שמסתובבות, והוא בפנים, נמעך, מתרסק, וואו, וואו. גמרת עוד לא. אחר כך מפרידים את הגרעינים החרצנים וטוחנים אותו כבישה קרה ומוציאים ממנו שמן. אומר המדרש, ככה עם ישראל. מתי עם ישראל נראה ביופיו? מתי עם ישראל נראה בשיא כוחו, בשיא חוכמתו ויראתו? חס ושלום, כאשר יש צרות, כאשר יש גזרות, ורואים, נו, מה עושים עם תאונות דרכים, צריך להתפלל, מה עושים עם הגויים האלה שרוצחים בנו, מה עושים עם זה, אז אנחנו מתחילים להתאחד יחד, אז על ידי חס ושלום, שלא יבוא ולא יהיה. מכות, לחצים, כאבים, אז מתאספים ויחד בלב אחד מתפללים לאבינו שבשמיים והתפילה היא עולה. אז עכשיו מובן למה אמר כך. ממשיכה התורה ואומרת, באוהל מועד מחוץ לפרוכת יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני, חוקת עולם לדורותיכם. מה העניין? זאת אומרת, צריך לפרט באוהל מועד, בטח באוהל מועד, אז איפה? הוא יעמוד באיזה שטח פתוח? איפה הוא ילך לכיכר רבין? שם ידליק את זה? מה, בטח באוהל מועד. הכל מדובר בבית המקדש, איפה הייתה המנורה? בבית המקדש. זה לא ברחבת הכנסת. בטח באוהל מועד. ועוד מחוץ לפרוכת, מה נכנס פה הפרוכת וכל זה? יערוך אותו אהרון ובניו, תשמע פלא פלאים, מה כותב הגאון חידה? מביא את זה בשם הקדמונים.
הוא מדבר, אומר פה, הוא מדבר איתנו לדורות, גם כעת שאין לנו מנורה בבית המקדש. הוא מדבר איתנו על לימוד תורה, שהאדם יושב לומד תורה. יש לי שתי אפשרויות כעת ללמוד תורה, או ללכת לבית הכנסת, בית מדרש, או לשבת בבית ללמוד. אומר לו, אל תשב בבית. לך לבית המדרש, שם תלמד. הכותלים שם ספוגים, קדושה. כמה אנשים למדו פה. אז אתה הלימוד בבית הכנסת, הלימוד בבית המדרש, עושה פירות, וזה נחקק בתוך האדם, באוהל מועד. אז כל בית מדרש, כל בית הכנסת, נקרא אוהל מועד. אחר כך הוא אומר, יפה, למדת. מה עושים עם הלימוד? מחוץ לפרוכת. לא רק לעצמך. למדת וזהו. גם אתה תשכח. אתה תלך, תפוס איזה מישהו, תגיד לו, אתה יודע, היום הייתי בשיעור. שמעתי פירוש למה כך כתוב וכאן כתוב כך. אז מחוץ לפרוכת. זאת אומרת, לא רק בבית המדרש, אלא יפוצו מעיינותיך חוצה. בראבו. יופי. אז אומר, אם כן, מחוץ לפרוכת. אז גם שילמד בבית המדרש, גם שיהיה מחוץ לפרוכת, תיתן לאחרים. ועוד, יערוך אותו אהרון ובניו, אומר, תדע, יש יהודי, שאיפה הוא, הוא מתפלל שלוש תפילות ביום? שהוא נמצא פה בארץ, בעיר שלו. אבל שהוא נוסע לעסקים, אפילו פה בארץ, אז לא אכפת לו, חמש דקות בוא נתפלל רגע, עושה תפילה ושלום על ישראל, מניח תפילין וזהו. או נגיד, איפה הוא אוכל כשר? בבית, כי הוא קונה, יש לו סופר או יש לו חנות איטליז, שמשם הוא קונה בשר חלק. אבל הוא אומר, בחוץ לארץ לא חייבים. פת גויים, פת זה, קרתי בלי הכשר, אני יודע מה, וכן על זה הדרך. אומר, לא, גם מחוץ לפרוכת תהיה יהודי. כמו שהיו אומרים המשכילים, אתם זוכרים אותם? מחשמם, מי זוכר אותם בכלל? מה נשאר מהם? כלום. אז מה הם היו אומרים? היה יהודי בביתך ואדם בצאתך. אדם, זה בהמה, לא אדם. בצאתך. היה אומר, ברומא תתנהג כמו רומאי. ככה אמר המשורר. היה אותו פעם על השטרות. היום החליפו את השטרות. צחמוצ'ו. אז היה, הוא היה אומר, ברומא תתנהג כמו רומאי. בניו יורק כמו אמריקאי. בצרפת כמו צרפתי. יענו, תהיה דומה לגויים. והיום החרדים גם כן העתיקו את זה. שמים לנו בדואר חוברות, כל מיני. הוא כותב שמה, תלכי לקנות בזה, קחי מספר זה וזה, תהיי אישה אירופית. תהיי זה, תהיי ככה. תראה איזה מה הם מלמדים אותנו. ולא רק זה, גם בעיתונים שנקראים חרדים, תראה לך, הם שמה עושים פרסומת ליוגורט, כולו יוגורט. אז מי שלא אכל יוגורט, נו מה? לא קיים מצוות עשה דאורייתא, מה? אז יוגורט, אז הם שמים שם ילדים בלונדינים וג'ינג'ים וכאלה זה, יענו בלונדיני, זה נחמד. אבל אם ילד קצת שחרחר, זה לא, זה לא עובר מסך. זה לא זה, אתה מבין? הכל איך הם עובדים עם כל מיני תחבולות ורמאויות. או פעם היה, יש איזה ארגון, אני חייב לומר לכם, ארגון שמדרדר את הציבור למטה. אני ראיתי, לא שסיפרו לי. והם פעם הוציאו עליי רעז, שנתנו לי מידע שגוי. תראה איזה מילים, מידע שגוי. אני ראיתי, יושבת אישה אירופית עם פאה בלונדינית, והיא מרצה לענייני חינוך, ולידה איזו אישה, לא אגיד מאיפה, ממדינות הדרום, וכזו ככה מסכנה, ומספרת לה שיש לה ילדים קטנים בבית,
וזה צועק מכאן, ויחיה אומר ככה, וסלם אומר ככה, מה אני עושה? אז היא מתחילה להסביר לה. יענו, האישה השחורה יותר היא פרימיטיבית, וזו המתקדמת. תן לך אצלנו החרדים, זה נקרא ארגון שמשיב בתשובה ומקרב לאבינו שבשמיים. תראה לאן אנחנו מדרדרים. ואיך היא מתארת לה, והיא, זה הצגה, אבל היא שומעת אותה בשקיקה. אני לא יודע אם להר סיני ככה הקשיבה. ואיזה, איזה, איזה, איזה עיניים בורקות. יא, היא מתחילה לנשום חזרה, יש לה חמצן. והיא לא השתעלה שם. וזה היה משהו מזעזע, אני אומר לכם, לראות את זה, זה מזעזע. זו השיטה, זו השיטה, ליקר את, את אלה ולבזות את אלה. כך, מה לעשות? אומר לכן, להעלות, לדבר, תמיד, להתפלל, ללמוד בבית הכנסת. עכשיו נעבור לבגדים, עד כאן היינו עם הזיתים. בואו נחליף כעת. נלך לשוק של הבגדים. לא שוק חלילה, אלא זה... מה העניין של הבגדים? גמרא במסכת יומא אומרת שהכהן הגדול היה לובש 8 בגדים. ואנחנו ביום הכיפורים, בפרט בתפילת מוסף, שם אנחנו לומדים חושן ואפוד, כתון תשבץ, אבנת, מעיל, ציץ, כל הבגדים שהיה הכהן לובש, לחפר עלינו. מה העניין? למה הבגדים צריכים לחפר? מפרשים יקשו, לכאורה צריך להיות הפוך. בגד, אם נסתכל, המילה בגד, זה אותיות עוקבות, ב', ג', ד'. אבל מה המשמעות של בגד? התחלת לישון? גדנאי. בגד, משמעות של בגד, בוגד. למה בגד בוגד? כי יבוא עכשיו איזה אחד יבוא שאתמול בלילה הגיע מ... איך קוראים להם שמה? מערב הסעודית, הלבש איזה בגד של תלמיד חכם, איזה בבא, וזה, זה יהיה בבא. צריך לחלק ברכות. אתה יודע, יום אחד תפסו בטבריה, טבריאנים מסכנים, תמימים. לא ראית איזה ראש עיר הם בחרו, המסכנים האלה? אלה, היה שם איזה אחד, התמקם לו באיזה חדר עזוב ליד קבר הרמב״ם, היה מקבל אנשים ומברך אותם. יום אחד בא, היה יהודי אחד מפה, דווקא אשכנזי. אמרתי לו, תשמע, הוא בא לספר לי, אמר לו, לך תראה מה, מי זה האיש הזה, מה איתו? בסוף גילה, לא פחות ולא יותר, זה ערבי מהאזור שם. והוא התחפש, והוא לא תופס ספר תהילים, ותופס, אני יודע, התנ״ך ועוד איזה, לא יודע איזה ספר ישן, לך תדע של מי, ומתחיל להגיד לאנשים כל מיני דברים, לוקח כסף, עד שגילו וגירשו אותו. אז בגד, בוגד, הוא לבש לו מדים, ונהיה, או נגיד, יבוא אחד שלא שירת מהעולם בצבא, ילבש בגדי רמטכ״ל, הנה עוד מעט פורים, נכון? ילבש בגדי רמטכ״ל, הוא ייכנס לפה, ואני אצדיע לו. נו, אז מה זה בגד? זה ככה. וכן, אז זה הדרך. אני זוכר פעם, אחרי שמרן רבנו עובדיה נבחר לראשון לציון, בא אברך אחד, הוא היה ככה בתחן, רצה לשמח, חם בן ציון, עליו השלום, חם בן ציון אבא שאול עבר איזה אירוע לא טוב. היה גם בעיה, אירוע מוחי גם, אז הוא היה גם במצב רוח קצת לא כל כך טוב. היה ערב פורים, היינו בישיבה, פתאום זה מה עשה בהפתעה, הלך, הוא היה בעל ממדים, הבחור הזה, שמשבור אותו, הלך, לא יודע מאיפה השאיל את הבגדים של מרן, הישנים קצת, לבש אותם, ושלח מישהו להגיד לחכם מציון, אמרו חכם מציון, בא הרב עובדיה לבקר אותך. הוא נכנס, חכם מציון, העירו פניו ועמד מלוא קומתו ונהיה חזק ואמיץ. והוא ניגש אליו, לחץ לו ידיים,
אז הוא זיהה אותו, הוא יודע, הוא חבר שלו בילדות, אבל השר זיהה שזה לא זה, אבל בכל אופן גרם לו שמחה. מה אני רוצה להגיד לך? הנה, בן אדם בא, מתחפש לאיזה זה, חושב אותו, אז ברגע הראשון אתה לא קולט, אתה חושב שזה איזה מישהו. אז למה התורה פה נותנת לכהנים ללבוש בגדים וגם לכבוד ולתפארת? שאלו, מה זה לכבוד ולתפארת? לכבוד שהבגדים באמת גורמים לו כבוד. אבל לתפארת זה מצד שהקדוש ברוך הוא נתן. לפעמים, נגיד איזה רב גדול, ייתן לך איזה מעיל פשוט, יש אותו כזה בשוק, או איזה חולצה. כמה אתה תאהב את החולצה הזאת? אני לבש אותה פעם בכמה זמן, רק באירועים מיוחדים. זה נתן לי הרב עובדיה. זה נתן לי הרב השש. וכן, אז זה הדרך. אז גם כאן, הקדוש ברוך הוא נתן, אז זה גם תפארת. יש בו כבוד ולתפארת. גם מצד היופי של, של הבגדים, גם מצד זה. אבל עדיין, למה צוותה תורה? אם נתבונן, החטא הראשון שהיה בעולם זה קשור עם בגדים. כי אדם וחווה, הם לא היו בגוף כזה כמו שלנו. לכן כל אלה הציירים, הפרשנים, מקשקשים. אומרים לך שהם היו בלבוש אדם, בלבוש חווה, כי הם מצד הטומאה, אז הם מדברים באופן כזה. לא נכון. הם היו גוף רוחני. היה גוף, והפסוק אומר, והיו שניהם ערומים ולא התבוששו. כלומר, לא היה בעיה של יצר הרע בכלל, ולא היה גוף כזה. זה היה נשמה עם בגד רוחני. ברגע שהם אכלו מעץ הדעת, שני דברים קרה. גם הבגד הרוחני שהיה להם נעלם מהם, ולכן מי יגיד לך כי עירום אתה? וגם הגוף הפך להיות הגוף הזה. ולכן מה הם היו צריכים לעשות משום צניעות? והתפרו עלי תאנה. עשו להם עלי תאנה. אז החטא היה בבגד. עכשיו צריך לכפר על זה. יבוא אהרון הכהן וילבש את הבגדים וישרת בן בבית המקדש. ואנחנו נקרא את זה ביום כיפור, ועל ידי זה, זה יכפר עלינו. כך כותב הרשש, מעריך בזה. גם רבנו הארי, הרשש, בדרוש של מלביש ערומים. הוא שואל, מה זה כל בוקר אני מברך, מלביש ערומים? מה, הנה החליפה שלי מונחת, תלויה ליד, ליד הארון, ואני קם בבוקר, לובש אותה, הולך לבית הכנסת. אז מה מלביש ערומים? וגם אני ישנתי ערום, לא ישנתי ערום. היה פיג'מה, אני יודע מה שהיה. אז הוא אומר, לא. לנשמה יש בגד. ואם אדם עושה עבירה במשך היום, הוא קורע את הבגד. ויש מקמת את הבגד. ויש מזהם ומתנף את הבגד. אז הקדוש ברוך הוא בלילה, כשאתה הולך לישון, הוא מרחם עליך. אם הבגד מתונף, הוא מנקה לך אותו, שולח אותו לניקוי. הבגד קרוע, שולח אותו לתיקון. הבגד נהרס, נותן לך בגד אחר. ולכן מברכים, הנותן ליעף כוח. וכן מלביש ערומים. נותן ליעף כוח, זה בגד שהתלכלך, או בגד שהתכמת. אבל המלביש ערומים זה בגד שנהרס לחלוטין, אין איתו כבר מה לעשות. הוא קרוע מכל הכיוונים. אז מחליף לך, נותן לך בגד חדש. כל ברכות השחר האלה זה מזעזע לקרוא את זה. אתה יודע מה כותב הרב יפה ללב, בנו של רבי חיים פלאצ'י. מה זה כל בוקר אני אומר, שלא עשה אני גוי, שלא עשה אני עבד, שלא עשה אני אישה. מה, למה כל בוקר? אתה יודע מה, בראש השנה נגיד את זה, ושלום, פעם בחיים, שיהיה בר מצווה, יגיד ושלום. אומר, לא. אומר, יש אדם שהוא הולך מחניף לאיזה פוליטיקאי, או אפילו לפעמים לאיזה רב, בעל משרה, כדי שיסדר לו איזה עניין. אז הוא נהיה עבד שלו. מכין לו כוס תה,
מביא לו משלוח מנות, משמש אותו, משרת אותו, וזה לא התפקיד שלו, אבל הוא עושה את זה. ולמה? למצוא חן בעיניו. אז הוא נהיה עבד במקום לקדוש ברוך הוא, לאיש הזה. ולפעמים הוא לא יתפלל בגלל זה, לפעמים ודאי שהוא לא ילמד תורה, יבטל תורה בגלל זה, לפעמים יפסיד מצוות תפילין בגלל זה. כך כותב היפה ללב. בסימן הראשון, בשולחן ערוך, אז אני קם בבוקר ואני אומר, הנה, אני באתי לבית הכנסת, אני לא עבד. אז מה עושים איתו? אחד כזה, תשמע מה הוא אומר. הוא אומר, בלילה לוקחים לו את הנשמה, נותנים לו נשמה של העבד. אומר, או, יש סוג אחר, עוד יותר גרוע, שהוא עשה כאלה עבירות חמורות, מה שגוי עושה. הלך בלילה לכל מיני מקומות שלא צריך ללכת, אכל כל מיני מאכלים הכי גרועים, כפר בקדוש ברוך הוא, ולא היה לו ביטחון מלב השם, לוקחים לו את הנשמה ונותנים לו נשמה של גוי. אז אתמול בלילה הוא ישן עם נשמה של יהודי, עכשיו הוא קם עם נשמה של גוי. אני בא בבוקר ואני אומר לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם אלוקנו אלך העולם שלא עשה ניגוי. אני אספר לכם סיפור קטן. אולי משה סוף סוף ירגע וישב ויפסיק להפריע לי. סיפור קטן. היה פה לפני 20 שנה בחור צעיר שהוא הלך אחר כך לחיל האוויר. ושם, שאם אתם זוכרים, פעם היה את המטוס הזה לוי, רצו להקים מטוס לוי, אחר כך החליפו. בזמן ארנס, עליו השלום. אז, מה היה מיוחד במטוס הזה? שהמחשבים, הם קנו את המנוע מארצות הברית, אבל היהודים זה יהודים, הוסיפו לזה איזה שכלולים, ואיזה תוספות של מחשבים, משהו. עכשיו צריך להיות גאון כדי לדעת להפעיל ולשלוט בכל אלפי הפרטים שיש בתרכובת המטוס. אז הבחור הזה, עם צוות של חיל האוויר, למדו את הכל, והוא היה מאוד מוצלח. שלחו אותו לא פחות או לא יותר לסין. אז מכרו לסין. עד היום מוכרים לסין כל מיני ידע של זה. אז הוא היה שם. אמר לי, הרב, 3 חודשים לא יצאתי מהבניין. שם התפללתי, שם אכלתי, לא אכל כלום, מביא איתו צנימים. ואכל הכל קונסרבים, וזהו. אומר, אחרי 3 חודשים סיימתי את התפקיד. והם למדו סוף סוף הסינים, הם אוכלי הרי, מה הם אוכלים? נחשים וכל מיני ג'וקים. והוא אמר לי שיום אחד הם הלכו לקולנוע, אז בהמתנה בחוץ, במקום לאכול פופקורן, הם היו אוכלים ג'וקים מתוגנים. לא, ג'וקים מתוגנים, ג'וקים אמיתיים. וככה הם אוכלים את זה כמו גרעינים, פיסטוקים. אז לכן הם בשר חמורים בשרם, לא רק הם, כל הגויים. אז הוא אומר לי, אז טוב, אמרתי לו, תשמע, מחר זה יום שישי, ואני רוצה השבת לאכול דגים. בבית אמא הייתה מכינה לי דגים, הוא בחור רווק, היום הוא התחתן ברוך השם, ואני רוצה דגים. אמר לו, אין בעיה, לוקח אותך מחר לשוק של הדגים. טוב, הוא הולך ביום שישי בבוקר לשוק של הדגים, מה הוא רואה? לא שוק. הוא רואה עיר, רחובות, רחוב שלם, אבל מה? הוא אומר לו, עוד מעט אנחנו נגיע לדגים. רחוב שלם מלא לטאות. כל הסוגים, כל הגדלים, כל הצורות, לא יודע, אינגגואט, איך קוראים לזה? אני בחיים לא אקלוט את השם הזה. אז בקיצור, הוא ראה ואמר לי וראה אחר כך עוד ועוד. אחר כך הוא הגיע למחלקה של הקרפדות. רגע! סבלנו,
והוא הגיע לקרפדות, ואחר כך הגיע לתנינים, ופתאום הוא הגיע לנחשים, אבל כל מיני סוגים. כל רחוב, זה כמו רחוב, סוג אחד של נחשים. יש שחורים, יש קצרים, יש חומים, יש כתומים, יש עם כל מיני פרחוניים כאלה, ובקיצור סס גוני, סס בגוונים שלו. והוא רואה, עומדים בתור איזה מאות, ויש שם איזה 10 עובדים, שבאיזה זריזות, זה מזמין את זה, זה מזמין זה, זה מזמין כזה, לוקח יש לו שם שיחים, יש לו שם, איך קוראים לזה, התנור הזה ש... יופי, העיקר הבנתם אותי. אז הוא שם את זה באש, מכניס לו את זה בתוך איזה בגט, והוא אוכל ככה. הוא אומר, ראיתי את זה, הזדעזעתי, פעם ראשונה אני רואה איך הם אוכלים נחשים את זה. אחר כך בסוף הוא הגיע לדגים. אז הוא לקח כמה דגים, ועטף אותם כמה נערות כסף, נערות אלומיניום, והלך, קנה לו איזה תנור קטן, אני יודע, טוסט אובן, ועשה אותם לשבת ואכל. אומר הרב, תדע, בחיים לא ברכתי בבוקר. ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, שלא עשה אני גוי. אומר, אז הבנתי מה זה גוי. זה עם ישראל. הגמרא אומרת שאפילו שקצים ורמסים, שבני אדם נגעלים מהם, מואסים בהם. אז באופן טבעי אני לא אוהב את זה. אתה מקבל על זה שכר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נגעל מזה ואתה לא אוכל את זה. גם על זה תקבל שכר. אז על אחת כמה וכמה על מצוות. אז זה שלא עשה אני גוי. והוא שלא עשה אני אישה, מה? הוא אומר, הוא לא יניח תפילין. אישה לא מניחה תפילין. לא הלך לשיעור תורה, אישה פטורה משיעור תורה. היום הנשים שלנו נהיו גברים, הן הולכות ללמוד תורה. וכן, אז זה הדרך. הרבה דברים הוא לא עושה, כי אישה לא צריכה לעשות מצוות עשה שהזמן גרמה. הנה ברכת הלבנה, היה לנו אתמול שלשום, נשים לא מברכות. כך כתוב בפוסקים, שהזמן גרמה, ויש על זה ויכוח, לא משנה, אבל לא מברכות. אז הוא לא עשה את זה, נותנים לו בבוקר נשמה של אישה. לכן אם ראית איזה חבר מבלבל לך את המוח כל היום, שמעת מה אמר BBC, ושמעת מה עשתה מלכה אליזבט, ושמעת מה אמר פוטין, ושמעת מה פט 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 פט. הוא נהיה נשמה של אישה. כן? או תקנה לי כזה, ותעשה לי כזה. ואתה יודע איך הבית שלי מבריק, ואתה יודע איך החלונות נראות, ואתה יודע, ואתה יודע, ואתה יודע. כל היום. זה נשמה של אישה, כי הוא עשה מעשה אישה. אז נחזור לענייננו רבותיי. אומר אלה הבגדים באו לכפר, חושן, היו בו כמה פריטים היה בחושן. ממה היה עשוי החושן? משה, ממה היה עשוי החושן? מה? הגרעינים שאתה אוכל, ממה הם עשויים? זהב וכסף ונחושת, תכלת, ארגמן. לא, זה היה החושן. חמש דברים. למה חמש? כיוון שחושן זה בא בית הדין. בית הדין צריך להיות 3 דיינים ו2 עדים. לכן היו 5 פריטים בחושן. אחר כך כפול היה. מה זה כפול? לחושן היה מכסה. הוא היה על חזה של אהרון, על לב אהרון, והיה לו למטה, מחובר איתו, מכסה זהב שהיה סוגר אותו. למה מכסה כפול? מה העניין שזה כפול? למה צריך החושן שיהיה גם כפול? אלא יש תובע ויש נטבע. זה גם כן. יש 2 שבאו. רבוע.
כך כתוב, מרובע. אסור שיהיה מלבני ולא עגול ולא צורה אחרת, אלא מרובע בדיוק כמו, להבדיל, כמו בתפילין. איך הם צריכים להיות מרובעים? ככה זה גם החושן היה מרובע. מה העניין מרובע? ארבעה שומרים וכן הלאה. התורה מרמזת מה היה שם בחושן. נעבור הלאה לאפוד, כי יש די חומר בפרשה הזאת. נעבור לאפוד. האפוד מכפר על עבודה זרה. למה? כי הכומרים דובשים גלימות. יש להם גלימות. מעריקש, רבי יוסף קסטרו, הוא היה קצת מבוגר ממרן. הוא היה בדור של מרן, רבי יוסף קארו. הוא כותב, על מה סמכו הרבנים, בעיקר הספרדים, שלובשים גלימות. זה כמו כומר. להבדיל, הרי גם הגויים לובשים. אמנם אצלנו זה קצת שונה, אבל בכל זאת זה, וכן, מצנפות וזה. תסתכל היום על מחשמה וזכרם אל האיראנים, עוד מעט הסוף שלהם מגיע. שם כל הכבוד, איזה פעולה עשית. הוא הציט השבוע שם את המחלקה, שלושה מדענים נשרפו חיים. לא ידעת לשרוף איזה 3 מיליון? מה, רק 3? אם כבר הלכת עד לשם. אין דבר. אז בקיצור, אז זה נראה אותו דבר. אומר הרב רבי יוסף קסטרו, מה הוא כותב? הסיבה היא פשוטה. כיוון שזה לא לשם עבודה זרה. אם זה היה באמת בגד עבודה זרה, אז היה אסור לנו ללבוש. אבל בגלל שהם עושים את זה בשביל כסף, בשביל שיראו אותם שהוא כומר ויתנו לו, יזמינו אותו לכל מיני תקסים, השבעת הנשיא, הלוויית המלכה, אני יודע מי עוד, וכן אז זה הדרך, אז הוא מקבל על זה, חביבי תבין ותקילין. זה עשו לי של כסף, לכן זה לא נקרא בשביל עבודה זרה. אבל הטעם העיקרי שזה משמשה עבודה זרה, זה לא עבודה זרה, מה שאסור זה עבודה זרה עצמה שהוא עובד אותה. אבל מה שהוא לא עובד אותה, אלא הוא עושה את זה לנוי, או עושה את זה ליופי, או הגע בעצמך, למשל, למה אנחנו הולכים רחוק? כל הפוסקים דנו לגבי האורות המהבהבים שתולים בסוכה. מאיפה זה בא? זה בא משם, מסין, מכל מיני מקומות כאלה. איפה הם שמים את זה? בתי עבודה זרה שלהם. אבל כיוון שזה משמשי עבודה זרה, זה לא העבודה זרה בעצמה. עשו את זה בשביל יופי לעבודה זרה, אני לוקח את זה ואני משתמש בזה בשבילי, לא בשבילם. אז מותר. אז האפוד היה כיוון שהוא, מה בא להגיד? לא רק זה אסור, אלא גם משמשי עבודה זרה. מה משמשי? אם אדם לא בוטח בקדוש ברוך הוא לגמרי, אלא הוא אומר, מחר אני הולך לרופא והרופא ייתן לי איזה רופא גדול, גאון, והוא ירפא אותי. זה עבודה זרה. או הגמרא אומרת, הוא אומר, אתה יודע מה? הקדוש ברוך הוא והרופא עזרו לי. הוא משתף עם השם שמיים, משתף בשר ודם, וכתוב, ארור הגבר אשר יפתח באדם. אסור להאמין בזה. וכן על זה הדרך, הוא יפתח בשם יתברך, יקרא תהילים, יתפלל, וילך לרופא, ילך לעורך דין, ילך ליועץ, ילך למה שצריך לעזור, אבל הוא ידע שזה הקדוש ברוך הוא, ויגיד לקדוש ברוך הוא, אני הולך לאיש הזה, תן בליבו את העצה הכי נכונה ומתאימה בשבילי. אז הכל יהיה בסדר. אחר הבא מייל, מייל מכפר על לשון הרע, נכון? מה זה מייל על לשון הרע? אז כתוב במייל, שפה יהיה לפיו, והיו עושים את המעיל כולו ארוג מראש עם שרבולים, לא היו תופרים, אין חוט של תפר. מראש איזה נשים חכמניות היו, היו מייצרות את המעיל בדיוק איך שהוא צריך. עם השרבולים, וכאן צר וכאן רחם, שפה יהיה לפי, בא להגיד לך, שמור את השפתיים. זכרת אדוני כל שפתי חלקות,
לשון מדברת גדולות. אלה שמדברים על עם ישראל, יחריט אותם, סתום פיות המקטרגים עלינו. ומה היה שם? פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון. היה בשולי המעיל, פעמון, זה סגור, סליחה, פתוח, הפעמון, עם ענבל מצלצל, והרימון היה סגור. למה פעמון ורימון? הוא בא להגיד לך פה. לפעמים צריך לפתוח את הפה. אני הולך להתפלל, פלל, שליח ציבור בקול רם, שכולם ישמעו. אדם אומר דברי תורה בקול רם שישמעו אותו. ולפעמים, זהר, אם יש לשון הרע, או לדבר גנאי, או לדבר דבר שקר, שתוק, רימון. אז פעם צריך לדעת, צריך חוכמה. מתי מדבר, מתי שותק. פעמון ורימון. אחריו הייתה כתונת. כתונת מכפרת על מה? על... יהיו, כל המחלקה שם נרדמו. אני אעבור אליכם. רבותיי, המשיח בדרך. הוא הגיע למבשרת ציון. הקורדים שמחים עכשיו. אז אומר עכשיו, כותונת מחפר על שפיכות דמים. מה העניין? האמת, העיקר זה מכירת יוסף. כי יוסף הצדיק, כשמכרו אותו, אז הפשיטו אותו את כותונתו והטבילו את הכותונת בדם. מה הרמז? לא עליכם רוצח, שרוצח מישהו, השם יצילנו. היום הביאו לנו פה מלא מערב רב דאומין דאלמה. כל הרציחות שיש, תסתכל, אחד אחד, זה לא יהודים, אחד אחד. זה באים מכל מיני, מקצבי ארץ, אני לא רוצה להזכיר, יגידו לי גזען, כעליהום ביקה הם והגזענות שלהם, כן, יש להם חוקים ומשפטים, זייפנים ושקרנים, הבנת? אז אומר לך, יש לו שם פעמון ורימון, ואיפה היינו עכשיו עם הכותונת? מכירת יוסף, ברוך הבא, הרב, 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 הרב. שלום הרב, רבות. אז כותונת יוסף, בוא נסיים, אחריו מצנפת. מה יש? יש זמן. תמיד יש זמן. אבל המשיח מגיע. מצנפת. מצנפת, מה המלך הפר? על גסות הרוח. רבי שמעון בר יוחאי כך אמר. ואמר רבי שמעון בר יוחאי בגמרא, כל מי שיש בו גסות הרוח, כאילו עובד עבודה זרה. לכן המצנפת הייתה באה. ואיפה ראינו שזה עבודה זרה? כתיב אתך, ולא תביא תועבה אל ביתך. זה נאמר על עבודה זרה, ושם כתוב תועבת אדוני כל גבה לב. אז זה ממש עבודה זרה, מישהו מבעל גאווה, השם הצילנו. אז זה היה מכפר. אחר כך היה ציץ. איפה זה היה? על מצח אהרון, מכפר על עזות פנים. מעניין, רבנו ארי כותב בתחילת שער הכוונות על דרוש הציצית, מה עושים בבוקר, הדבר הראשון, אחרי ברכות השחר, לוקח ציצית. אז הוא אומר, תראה, יש ציץ ויש ציצית. הוא אומר שזה אותו סוד, רק בציצית יש לנו כפול. היום במקום ציץ יש לנו ציצית, תאר לך איזה מצווה גדולה, האדם זוכה בבוקר להתעטף בציצית, ויש לה שם את הכנפות, ארבע כנפות. אז הוא אומר, זה אותו סוד. של הציצית. ולכן ראית בגמרא במסכת מנחות, שם הגמרא במנחות מן דלת מביאה על אותו בחור שלא עלינו, היה תלמיד של רבי חייא, והיה הולך לכל מיני מקומות, ופעם אחת נסע לקרחי הים, והלך לאיזה מקום שאסור ללכת, ובא פשט הבגדים ופשט הטלית, ובאה הציצית וטפחה לו על פניו. מיד ישב על הקרקע והתחיל לבכות, אמרה לו, מה, איזה מום ראית בי? אמר לה, יש לנו מצווה אחת גדולה,
וציצית שמע, והכתוב עליה, וראיתם אותו, וראיתם אותו, ולא תטורו. אז נזכרתי, אז המפרשים כותבים שהוא היה זהיר מאוד במצוות ציצית, ולכן המצווה הזו שמרה עליו שמה. אז זה הציץ וציצית, ובציץ כתוב הוא מצח, למה מצח? מחפר, הוא מצח אישה כך וכך היה לך, מאן תיקלם. אז זה בא להציל. הכחב נט היה קשור על להפסיק בין הלב לבין הבטן, אבל לא זה הטעם העיקרי. בגמרא מובא עוד דבר, שאבנט היה, לא היה זז, הוא היה צמוד לגוף, אסור שיזח. כי היה חושן, ומתחת לחושן היה אבנט. מה עושה אבנט? הוא בא על הרהור הלב, שההרהור, שאדם מהרהר איזה דבר, זה לא זז ממנו, זה לא עוזב אותו. צריך לדעת לגרש את ההרהור. וגם כשבא להתפלל, אני אומר את זה על עצמי, אדם בא להתפלל, צריך לכוון דעתו שנייה אחת לעצור. איפה אני נמצא בתפילה? באיזה שם מרחם? אמר לי אחד, היה ראש חודש, הוא התפלל, והגיע ליעלה ויבוא, סיים יעלה ויבוא, מה הוא צריך להגיד? ואתה ברחמך הרבים, תחפוץ בנו ותרצנו. הוא סיים, ותבנה ירושלים ירקות מרבה בימין, ברוך אתה השם, בונה ירושלים. אחר כך, לעד האל, אבינו מלכנו, אדירנו, בורנו. הוא עושה לי ככה באמצע התפילה, מה עושים? אז צריך לחזור לברכה שלו. אז תאר לך, בן אדם, ליבו בא לימו, מה יעשה? למד זכות, אנשים מסכנים. אחר כך, מכנסיים על גילוי העריות, כתוב מכנסי בד. מה זה המילה בד? בד פירושו בודד, בדד. המכנסיים מפרידות את שני הרגליים זו מזו. ללמד אותך מוסר, אל תלך למקומות שאסור ללכת. תשמור על הרגליים. כי רגליים זה לא דומה לידיים. כך כותב רבנו וחי, אומר רבנו וחי בידיים, אני יכול ביד אחת לקחת קוסטי, ביד השנייה להרים טלפון, ביד אחת לפתוח ספר, ביד השנייה את הספר השני, אבל רגליים אי אפשר לעשות ברגל רגל. איפה שרגל א' הולכת, רגל ב' הולכת, וכן הלאה. אז אומר זה מכנס בד. מה העניין? יזהר גם משותף לדבר עבירה. הוא עושה עבירה יחד עם עוד מישהו, הוא חוזר בתשובה, מה עם השני? אתה גרמת לו לפני עברת את המכשול, איך תגיד לו, אני חוזר בתשובה, בוא תחזור איתי, בוא נתקן את מה שעשינו. ואחרי זה אמרה התורה שישה משמותם על האבן האחד, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית תולדותם. מה כתוב בגמרא? הרי כתב ראובן שמעון, שישה, ראובן שמעון, לוי יהודה, דן נפתלי. בשני היה, אז יש לנו את יששכר זבולון וגד ואשר, יוסף ובנימין. אבל פה יש 25 אותיות, שם יש רק 24. אלא כתבו יהוסף, שעדות ביוסף שמו, אל תקרא שמו אלא שמו, אז הוסיפו לו נהיה 25. מה העניין? העניין הוא ככה, זוהר אומר דבר מבהיל מאוד. אומר משה רבנו כשהיקרא את המצרי, בזכות קריאת שמע, לכן כתב רבי חיים פלאצ'י, אם אדם נמצא במקום סכנה ואתה מפחד, אתה לא יודע מה עושים, לא עליכם תאונה, לא עליכם איזה גוי בא מולך, תגיד שמע ישראל ואתה תנצל. גם הוא כותב, תגיד את הפסוק שמע ישראל, מה יש שם? כף האותיות, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, כף האותיות. אבל ברוך שם יש כף דלת, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, תספור, זה שש מילים, אבל יש שם 24. על ידך שאתה מכוון נשלם ל-25. או ואיפן כה וכה, כה בבוקר שמע ישראל וכה בערב שמע ישראל. אז זה יחד נהיה 50. ואז ויח את המצרי ויתמנהו בחול, איפה זה? במנהרות של הסורים ושל כל הגויים,
יאבד אותם במהרה כליל מן העולם. עכשיו נר לכבוד הגאון הרב חידה. הרב חידה, נר, תראו מה זה, איזה יופי. כן. תישארו לרב בויאר, הוא מספר לכם על הרב חידה. נר לכבוד הרב חידה, תראו מה זה, איזה יופי. אתה, זה רב שימושי. מי מתחיל נר לכבוד הרב חידה? התלמידים האלי, שהרב יכול לברך אותם? לא שמעתי. תלמידים מתלמוד תורה באלי, הרב יכול לברך אותם? תלמידים מתלמוד תורה באלי, בשומרון. באלי שבשומרון. הלא יעלו. אלי, אלי, אלי. איי, איי, איי. אנחנו מברכים את התלמידים של התלמוד תורה באלי. שלשנה הבאה הם הולכים, הקשיבו רבותיי, אנחנו יש לנו אורחים יקרים. שהם הולכים לישיבות קדושות בשנה הבאה. אז אנחנו מברכים אותם שיהיו גדולים בתורה. ביראת השם תאורה. בימיכם ובימינו נזכה לראות בית המקדש. ואת אהרון הכהן עם הבגדים המפוארים עליו. חזקו ואימצו. נו, אז מה עם הנר? אתם רוצים להדליק נר? 150. 300. 150. 300. 300 פעם ראשונה. אני רק אספר לכם, כשהביאו את הרב חידה מחוץ לארץ, מליבורנו, זה היה בשנת תשכ"ף. כמה שנים עברו? 59. הייתי ילד, וכולם נסעו, כמה חרדים היה בירושלים? אולי 300 איש. נסעו לשדה התעופה לוד. ואז היה הכל פתוח, אתה לא צריך. היינו מסתובבים בין המטוסים. אז פתאום, והמשטרה התכוננה, עשתה מבצע חידה, קראו לזה. אז בקיצור, הקצין שם רואה את המפכ"ל, שואל אותו, תגיד לי, מה קרה פה היום? כל הדוסים הגיעו היום. אמר לו, תאמין לי שאני לא יודע. שאלתי את שר המשטרה, והוא אמר לי, זה חידה. נו, כי הוא היה חותם על המכתבים, על הפסקים שלו, חיים יוסף דוד אזולאי, חידה. אז נהיה חידה, עליו השלום. אבל באלף. נו, אז הגענו ל-300. הנה הוא, שם היה בלוויה שלו. מה היה? וכמה לוויות אתה ראית? לוויה של הרב שלום גם עליו. כן, אשריך. אשריך. תאריך ימים טובים. אמן. עם כולם. אמן. נו, 300 פעם ראשונה. 310. 310, שי. להנחי אוהבי, יש. יש. כן? 310 פעם ראשונה. שלום רב על משכבו, מה יופיו ומה טובו, דובר אמת בלבבו, אדוננו בר יוחאי, מה אמרתם? 350. ואמרתם? 350 פעם ראשונה. 350. 360. תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב בדנו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם שלוש מאות שישים פעם ראשונה.
390. שש התהפכה, זה הכל. 390 פעם ראשונה. 450. 450. אז אני אספר לך מה היה עם הרב חידה. הוא הגיע פעם לטוניס. כשהוא הגיע לטוניס, אז הוא ביקש, הבעל הבית נתן לו מקום לגור, אבל באו שם מלא אנשים, נשים, הפריעו לו, והוא רוצה ללמוד. אז הוא שאל אותו, יש לך איזה חדר לתת לי? הוא אומר, מה חדר? יש לי בניין שלם שם, הווילה, שלא גמרתי אותה. אמר, בסדר, אני אשב שם, אבל אין שם מים, לא חיברו עדיין שום זה. אמר, אין דבר. ישב ללמוד, והנה אחרי חצות לילה, הדליק לו נר וישב ללמוד. בא גוי אחד עם מה שמו וזכר זכרו, סבא של סבא של רדואן. הוא הגיע, ולא חוץ מכבודכם, מכבוד בית הכנסת, הפשיל את המכנסיים, ואמר שהוא יטיל עליו מים על הרב חידה. פתאום הרב חידה משמיע, שומע רשרושים, אז הוא אמר, כתוב בסליחות, חתום פה שטן ואל ישתין עלינו. חתום פה שתן ואל ישתין עלינו. ככה הוא אמר. והנה זה נהיה גולם אנדרטה. ראית פעם אנדרטה? איפה ראית? בסדר, בצפון. אז נהיה כמו אנדרטה בול אבן. ונשאר כך, באו החברים שלו, אבו ג'מיל, אבו סביח, יאללה, אלבס, אוהייק, שועדה. הוא לא עונה, העיניים לא זזות, כלום. הרב חידה הלך להתפלל בית הכנס, נהיה בוקר, הלך להתפלל, חזר, עדיין הוא עומד. הלכו קראו למשל, אמר המשל, בוא סדוס, שועדה מסענה, מן סווהק, מן עדה, אסמע, אינזל מן הון. לא שומע, הוא לא זז. אז אמרו, יש פה חכם יהודי, בא מירושלים. אמר לו זה, אמר, אני לא אמרתי כלום, אני לא אמרתי לו לעמוד, לא קראתי לו ולא אמרתי לו כלום. אז אמרו, טוב, אבל תשחרר אותו, אין דבר לזה. אמר לו, לך, לך, הלך, עד עכשיו לא חזר. נו, 350. אני הייתי עוד לפני הסיפור הזה, שהיה 360. 450 פעם ראשונה, אומר העוזר שלו שנסע איתו בספינה, אז הוא אומר שהם היו בספינה, היה להם שם מקום למעלה ששמים את המזוודה. פתאום הרב חידה החליט לעבור לצד השני, לכיסא ממול. אז הוא אמר לו, למה זה אותו דבר? אומר, אין דבר. איפה הקוס מרק? אז הוא אומר לו, אז הוא עבר לצד השני, אומר, לא עברו שתי דקות, הספינה התחילה להתנענע, וכל המזוודה נפלה. כך אם היה הרב חידה יושב, חס ושלום, הייתה כל המזוודה הכבדה נופלת עליו. הייתה לו תחושה מהשמיים, רוח הקודש, החליף את המקום. נו, אז איפה אנחנו? 450. פעם שנייה, רבותיי, צריך לחתום. נו, צריכים להכין דגים, חמין לשבת. קנית דגים, בוא הנה, או לא קנית? נו, 450 פעם שנייה, 450 זכה. מי שברך רבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה, הוא יברך את דוד. בן אורה, שהקדוש ברוך הוא יאיר את חייו, ויתן לו משאלות ליבו לטובה, בבני חיי ומזונה, ויזכה לראות פני משיח בקרוב, ויצליח בכל מעשיו, וכן יהי רצון ונאמר אמן, ויאמין. רבנו חיים יוסף דוד אזולאי, זכותו תעמוד לנו. אני מתנצל בפני הרב בויר שגזלנו את זמנו. הוא יספר לכם כעת על הרב חידה הרבה דברים מעניינים. נו, רבי חנניה? רבי חנניה בן הקשיא אומר, איי איי איי,
רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל. יגדיל תורה ויאדיר. יתגדל ויתקדש שמרבה. ועלמה דברה כראותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחי. וחייכון וביומכון ולחד לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב עם רואה אמן. פער ותרומה מתנסה ותעדה ותעלה ותעדה ושמדת קרה ולחור לעילה מן כל ברכתה שירתה תשפחתה מוחמת האדם מירה ועלמה ומרוע מן על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי להסכיל בו רגע כדשתה כדשתה די ועדן ונים בכל אתר ואתר גילנה ולהון ולכון חינה וחסדה ורחמה מן קודם מראה שמיה והרעה ומרוע מן והשל המרפא מן שמיה חיים וסבר וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגבודה וסליחה וחפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ומרוע מן עושה שלום ומרומר וברחמה ויעשה שלום עליך לכל עמו ישראל ומרוע מן שמעו נא רבותינו הרבנו שיש לעמדכם עתירנו ונשותינו ובנינו ודמותינו לכל הנדבים אלינו כל המדרים שמורות, חמקות, ביטויים, נזיפות ולבטל כל כדלות, שאלות, שמתות וכל דברים רעים וחלומות רעים וחלומות רעים וכל מיני עין הרע עליהם לך יוצא בהם וצירוף וזאת קבוצה לכם ושכינתם ודין של מעלה ודין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם שרואים לכם, שרואים לכם, שרואים לכם מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם אין כאן נדרים, כאן שבות, כאן חרמות, כאן שמתות וכאן עין הרע אין כאן ידועים, אין כאן כללות ושקילתם אחרים יחדיש כללו אתכם בין שקילתם את עצמכם או שנתחייתם שום כללה או חרם או כונם או שום גזרה רעה או חלומות רעים ופתרונות רעים בין שחלמתם על אחרים אחרים שחלמו עליכם. כולם בטלים ומבוטלים לפניכם זה נשבר דבר שאין לו ממש. שם שיסכימו ויתנו לכם דין של מטה, כך יסכימו ויתנו לכם דין של מעלה. כל הכללות, חלומות רעים, פתרונות רעים, עין הרע, כל מיני חולאים ומגפות, כל מיני תאונות וחבלות. תפיחו עליכם ועלינו לטובה ולברכה. תשלחו על ראש. רדואן ורפסנג'ני ופוטין וחבריו וכל הרשעים הנייה וכל הגוברים שמסביבנו המחבלים הם וכל גונדד ילהון שיובדו מתת שמי השמיים ונתיב היהפוך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה נועם לבנות, זה בסדר? מה? שם נועם לבת. נועם, כן.